שלום עליכם, צופי תורה בוקס. אני עכשיו רוצה להגיד לכם את הערך של בית המקדש. הקדוש ברוך הוא התאווה שיהיה לו בית בעולם. זה העולם הכי נחות מכל העולמות, אז הוא רצה ממש שבעולם הזה יהיה ביתו, נקרא בית המקדש. לזכור, המקום הוא דבר מיוחד. אדם הראשון, כשהוא חטא ואכל מעץ הדעת, הוא הביא קורבן. איפה? בהר הבית, איפה שבית המקדש. הבל וקין, המלחמה שלהם, הבל הקריב קורבן בהר הבית, איפה שבית המקדש. נוח הביא קורבנות, מאיפה? בהר הבית. אברהם אבינו שעקד את בנו יצחק בהר הבית. אותו דבר גם יעקב ישן בהר הבית. להראות לך שהמקום הזה הוא המקום הכי קדוש בעולם, והקדוש ברוך הוא הביא מצב כזה ששם יבנה את ביתו. הוא נתאווה שהיא לא דירה בתחתונים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, אנחנו נמצאים חיים כאילו גרים בחצר, בחוץ, בכביש, לא, אין לנו דירה. כל זמן שאין בית המקדש, עם ישראל נקרא גר בחוץ. אין לו ערך, זה לא הבית הגשמי, הבית הרוחני, האחדות והטוב שיש בעם ישראל, זה רק בית המקדש. אז היות ונבנה המשכן, היה במדבר, הקדוש ברוך הוא אמר לבנות את המשכן, 40 שנה נכנסו לארץ ישראל. אחרי 480 שנה שלמה המלך בנה את בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון היה מפואר ויפה, שחירם עזר לו לבנות את בית המקדש. אחרי 410 שנים נחרב בגלל בעוונותינו הרבים, היו עובדי עבודה זרה. אחרי 70 שנה של גלות נבנה בית שני. בית שני יחזיק מעמד 420 שנה. הבית השני הוא יותר גדול מהבית הראשון, והבית השלישי הוא גדול פי 2.5 מבית ראשון ושני. להגיד לך ש המדרש אומר שיכול להיות שירד שלם, אבל עם ישראל צריך להשלים. את הגמר זה עם ישראל. זאת אומרת, הגמר שהקדוש ברוך הוא מחכה לנו, שנחזור כולנו לקדוש ברוך הוא ונגיד, אין לנו על מי לסמוך, רק על אבינו שבשמיים, ואז יהיה מצב כזה שהבית המקדש ירד שלם. עכשיו אני בניתי את הדגם המקדש הזה, לקח לי כמה חודשים בערך. אם היה לי חומר הייתי יכול לקצר זמן, והוא כולו בנוי מפסיפס. אתם תראו את הבניין, הבניין הוא בערך 150 מטר על 150 מטר, אורך ורוחב. הבית הראשון היה 120 מטר על 75 מטר. אני רוצה להגיד לכם, בית שלישי הוא גדול פי 2.5 מהראשון ושני. למה? כי לעתיד לבוא, כל העולם ישתמש בו ויצטרך אליו, ויבואו גם הגויים להשתחוות לפני הקדוש ברוך הוא, כי אין עובדי אלילים בעולם. הכל יאבד, רק כוחו של הקדוש ברוך הוא יישאר בעולם, ואז הוא גדול. מעניין מאוד בבנייתו של הדגם, איך בניתי את הדגם, זה משהו נפלא. הלכתי פעם לאנגליה וראיתי בתוך המוזיאון כתבים של הרמח"ל. רמח"ל, אני לא הבנתי מה אומר חזקאל. חזקאל אומר דברים משונים שאני לא הבנתי איך לבנות את זה. עד שראיתי רמח"ל אומר, מה שיש בראשון ושני, תוסיף למה שיחזקאל אמר. והקדוש ברוך הוא ביקש מיחזקאל, אמר לו, לך תלמד את ישראל, אחרי 14 שנה שנחרב הבית הראשון, אמר לו, לך תלמד את עם ישראל איך בונים את בית המקדש. אמר, ריבונו של עולם, הם כל כך בבעיות,
בצרות, בגלות, מה ישמעו לי? לא. אמר לא, אבל אני מעלה עליהם, שהם ילמדו תורת העניין של בית המקדש השלישי, כאילו אני מעלה עליהם שהם בונים. אני נותן להם שכר על זה. זאת אומרת שאנחנו לפני שנראה את הדגם, הדגם זה משהו מדהים בעולם, שהאדם לא יכול לעשות דבר כזה. הפתח, לדוגמה, הפתח הוא גובה של 25 מטר. אין דלת בעולם, בכל העולם תחפש, דלת 25 מטר גובה, אין, רק בבית המקדש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא פה יבנה אותו, יעשה דבר עם צירים, דלת ענקית של 9 קומות, דלת של 9 קומות. תארו לכם שבכניסה יש במזרח כניסה, בדרום יש כניסה, בצפון יש כניסה. אחורה אין, סתום, זה עניין של קודש הקודשים. אז אנחנו ניגש עכשיו לדגם ואנחנו נספר לכם את הטיול. אתם תטיילו בבית המקדש השלישי, איפה כל דבר ודבר, שתבינו מקרוב מה זה בית המקדש השלישי. לפני שאני אגיד לכם את הנבואות העתידים להיות על בית המקדש השלישי, אנחנו עכשיו נבוא לראות איך נבנה הדגם. בואו איתי כולם יחד לראות את הדגם. אנחנו נעשה טיול קצר מה זה בית המקדש השלישי. היות ואמרתי לכם בוא לראות מה זה בית המקדש השלישי, אני עכשיו רוצה להסביר הסבר טיול קצר בבית המקדש השלישי. אז יש החזית שרואים מול העיניים, זה חזית המזרחית. בכל 3 מקומות, בצפון ובדרום, גם אותו דבר. מה שאתם רואים פה, יש משלושה צדדים. בצד הרביעי, זה מקום שקוראים לו, רק הכהנים משם יכולים להיכנס. אין כניסה לאף אחד, רק הכהנים נמצאים שם. אתם רואים בפתח, פתחו של הזה, 50 אמה, 50 אמה זה 25 מטר בערך, גובה של הדלת, הדלתות, ולידו 3 לשכות, 3 לשכות בצד ימין ובצד שמאל. שמה היו צריכים לבוא משמרות שעוברות אחר כך, כי בכל שבוע יש משמרת, נחים ויושבים ומתלבשים, מכינים. נכנסים בפנים, אתם רואים על ה... פתח יש כיפה מזהב, וכל החומה שהיא מקיפה זה 312 אמה, זה בערך 153 מטר אורך. אותו דבר רוחב, קצת יותר, יש אולי 3-4 מטר יותר, זה כל החומה מסביב לבית המקדש. עכשיו אנחנו נבוא לראות בפנים מה קורה. אנחנו רואים פה 5 לשכות, ויש פה 5 לשכות, ויש 5, בסך הכל 30 לשכות מסביב לכל, יש פה, ובהם הכהנים מכינים את עצמם לקראת הבדיקה והשמירה. הכוונה המעשה העבודה שכהנים היו עושים בבית המקדש. זה בניין של 3 קומות שיש בו 10 חדרים, ששם יושנים או עושים את צרכיהם בזה. שני הלשכות האלה, גם זה וגם זה. כמובן ביניהם, מה שאתם רואים רצפה, זה נקרא עזרת נשים, עזרה של כל בני ישראל היו באים ומתאספים. יש לנו 4 פינות מכל המקדש. 4 פינות של המקדש, יש 4 לשכות שאין להם גג, הכל. הלשכה הראשונה זה נזירים. הנזירים שבאים
לטהר עצמם, זה לשקת, זאת לשקת העצים, כל העצים של המערכה של שהיו צריכים לשרוף את הקורבנות, כאן היו מביאים, והכהנים היו אנשים מוגבלים ואסורים לעבודה, היו צריכים רק לבדוק שלא יהיו תולעים. עץ שיש בו תולעת, לא שמים אותו במערכה. אותו דבר יש בפינה יותר רחוקה, שמה שאני מראה לכם, זה לשכת המצוראים, ופה יש מקווה, המצורע שאחרי שבעה ימים שתיאר את עצמו, בא לכאן להכין את עצמו, להקריב קורבן, לטבול במקווה, פה הכל. בפינה הרביעית זה לשכת השמנים והיינות. כל היינות לנסחים, כל היינות שנסחים מביאים לפה. ושמנים גם כן בשביל כל הקורבנות. אז עד כאן הבנו באופן כללי החומה מסביב, שאתם רואים, ובארבע פינות יש לנו לשכות מיוחדות. אני עכשיו מצביע, פה המקום הזה היה גם כן דומה ללשכות של הלוויים, כהנים נמצאים פה, בשני לשכות כאלה, הפתח, יש שלוש פתחים במקום הזה, המקום המרובע, זה כהנים, רק נכנסים לבד, אין לא לוויים ולא ישראלים, בשביל העבודה של בית המקדש. אז ככה שלא תטעו, זה המקום היחידי של, של כהנים. החזית שאתם רואים זה האולם, שמה היו מכינים את הסכינים ואת הבגדים של הכהנים שהיו צריכים להקריב קורבנות. לפעמים יש ימים שמקריבים אלפים, ואולי אפילו בפסח הקריבו קרוב למיליון 200 קורבנות. זה האולם, החלק הקדמי שרואים, הפתח של האולם. אחר כך בא החלק השני, קודש, מקום שיש בו שולחן הפנים, שולחן הפנים יש בו, מנורה ומזבח. זה החלק האמצעי. ויש קודש הקודשים, בחלק השלישי שיש שם את הקרובים, המקום הכי קדוש, שפעם אחת בשנה הכהן הגדול נכנס בפנים, ואוי לו לכהן אם הוא חושב מחשבה קלה ביותר, הוא לא גומר את השנה, הוא ימות. זאת אומרת המקום שכאילו הקדוש ברוך הוא. ואני אביא לכם מעשה, סיפור, שאחד הכהנים הגדולים נכנסו לבפנים, והיה קטריאל, זה אחד המלאכים שממונה על אלפים של ומיליונים של מלאכים, וראה אותו, אמר לו, אתה דומה לבורא עולם. זאת אומרת יהודי הוא דומה לבורא עולם, כי הוא חלק מאלוקים. אז זה החלק שנקרא בקודש הקודשים, שממש מלאך אומר לו, חשבתי שאתה דומה לאלוהים, כי הוא לא רואה את האלוקים. המלאך לא רואה את האלוקים, אבל הוא רואה את הכהן הגדול. אז הוא חושב שהוא כל כך עליו הייתה שכינה, שהיה מרגישים שזה כאילו. אני רציתי רק להסביר לכם, הבניין הזה הוא הגבוה ביותר בירושלים. למה? כי לעתיד לבוא, הר הבית הוא יהיה פי 36 פעם ממה שיש היום. כי היה פעם 500 מטר, 500 אמה על 500 אמה, זה בערך 250 מטר על 250 מטר, אבל לעתיד לבוא יהיה קילומטר וחצי, כמעט קילומטר וחצי על קילומטר וחצי. פי 36, מה שרואים היום את הר הבית, זה איפה שנמצאת בית המקדש. למה? כי לעתיד לבוא כתוב שאם גוי לא יבוא לבית המקדש, אז הוא לא יהיה לו לא גשם ולא שפע ולא ברכה. אז ככה שכל העולם משתמש במקום הזה, אז יודעים שהקדוש ברוך הוא היה אחד ושמו אחד. זה באופן כללי
כפי שאני הסברתי לכם, המקום הזה הוא שייך לכהנים, ושם יש מזבח, ושם מקריבים קורבנות, כל המקום הזה סגור. אתם רואים שלוש פתחים, זה רק הכהנים נכנסים, כי הם בעבודתם לקדוש ברוך הוא, כי הם, השם בחר בהם. אז ככה שהמקום הזה אין כניסה לא ללוויים ולא לכהנים. רק יש מקום באמצע, בפינה, יש מקום מיוחד לישראלים שהם מביאים את הקורבנות לכהנים. יש חלק לבן בצד שמאל שזה נקרא עזרת ישראל. אחרי שבדקתם וראיתם מה בדיוק, מה זה בית המקדש, הנביא ישעיה וגם ירמיה וגם זכריה אומרים לעתיד לבוא, ויחזקאל, לעתיד לבוא הבניין הזה יהיה אור לכל הגויים. זאת אומרת שהמקום הזה, הקדוש ברוך הוא שוכן פה, השכינה זה כאילו ביתו, הכתובת הכי מדויקת של הקדוש ברוך הוא. כי עכשיו אין לנו, יש לנו בכותל, הכותל יש איזה שם, אבל בדרגה מסוימת, שכינה, אבל זה לא כמו שיהיה מה שיהיה לעתיד לבוא. שעד כדי כך, שהמקום, כל העולם יביא כל הזהב והכסף שיש בכל העולם, יבוא לירושלים. ואז יגידו, רק תברכו אותנו, אתם האנשים האמיתיים, עם ישראל יהיה הכי, הכי אמיתי, וכל הגויים עם כל העושר שלהם יביאו עושר, יגידו קח זהב, קח כמה שאתה רוצה, רק תברך אותי כי אתה הבן אדם. ולעתיד לבוא המשיח, הוא יהיה היועץ של כל המדינות. זאת אומרת, איך שאנשים יחיו, ואפילו גויים יחיו 100 שנה, 150 שנה, זה יהיה משהו אחר לגמרי בתקופת שיבוא המשיח. ואנחנו בוודאי, מי ששמר תורה ומצוות, יחיה 1,000 שנה פלוס. אז ממש האדם ייראה צעיר, בין 900, בין 700, ייראה כמו בין 20-30. זה הקדוש ברוך הוא. והשם יסלק את המוות, אין מוות, אין לנו לא הנחה, לא שום דבר. אפילו העצים, הסרק, עצים שנמצאים באוויר סתם בשדה, ייתנו פרי כל יום. אישה תלד מהיום למחר. זאת אומרת, לא יהיה צער, העולם יהיה כל כך טוב בשפע, כמו שלפני החטא שאדם חטא. העולם יהיה מושלם בלי שום בעיות. הכל כי הקדוש ברוך הוא יורד מגדולתו מהשמיים ועושה את כבודו פה, שהעולם הזה יהיה עולם טוב. 1,000 שנה, תחיית המתים, יקומו כל המתים, כל הצדיקים, כל האבות, הכל יקומו, גם אלה של חוץ לארץ יקומו ויבואו, יקחו. אבל מתי ארץ ישראל הם הראשונים שיקומו. אז ככה שאנחנו לא יודעים מה חסר לנו שאין בית המקדש. אם הייתם יודעים מה זה, אני אומר לכם, יש ככה, הטעם בבשר כמעט ואין. היום אוכלים בשר לא טעים, לא כל כך טעים. בזמן בית המקדש, אחד מהדברים שאומר, מעולם אישה לא יפילה מבשר הקודש. זאת אומרת, הבשר של הקודש, של הקורבנות, היה כל כך ריח שלו, היה מגיע בכל ירושלים. כאילו, אם צלו בשר, מרגישים הריח. רק הריח, מהריח מרגישים טוב. ואז אומר, מעולם לא יפילה אישה, 420 שנה כמעט היו, ואישה לא יפילה, כי האישה תריח ולא תאכל, היא יכולה להפיל. אומר לך, מבשר הקודש לא יפילה. וזהו המקום המיוחד שהקדוש ברוך הוא שוכן בו, ואנחנו פותרים את עצמנו מכל הבעיות, אין בעיה. יש מישהו כואב לו משהו? בא לבית המקדש, מקריב קורבן, הכל מסתדר.
זה לא כמו שפה צריך ללכת לרופא, או ללכת לאיזה רב, או לבקש, או להתפלל, זה יכול לקחת, וגם לפעמים לא הולך. בית המקדש זה, הוא המקום המרכזי של עם ישראל, שכל הטוב וכל מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, מפה יצא. כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ואוי לגוי שלא יבוא פעם לפחות בשנה לארץ ישראל להביא את מתנתו. ככה שירושלים תהיה כולה זהב וכסף ויהלומים. כל הזהב, אני רק אגיד לכם דבר יפה, כל הזהב, הלא כשמוצאים כסף, יש במחסנים, עושים כנגד זה זהב. אומר, כל המטלי זהב, כל המטלי זהב שיש לאמריקה, לצרפת, לאנגליה, הכל יביאו לארץ ישראל. זאת אומרת, אין, יהיה כעפרות הארץ, הזהב יהיה כעפר הארץ. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא, כל העולם ידע את האמת. עד עכשיו לא יודעים, הכל סתום, הכל סגור, חושבים שהטבע, הטבע אמנם הקדוש ברוך הוא שולט עליו, אבל חושבים שהטבע עושה הכל, בגלל זה עובדים עבודה זרה, אבל כשיתגלה הקדוש ברוך הוא לעולם, אז יראו שגם הטבע זה הקדוש ברוך הוא. אז יש לכם המילה, הטבע זה 86, ואלוקים זה 86 גם כן. אז ככה שלא תטעו, שתעדו, והיה ביום ההוא אחד ושמו אחד. היום יש לנו, הוא אחד, נכון? אבל שמו הוא לא אחד, לא יודעים. כי חושבים שזה כוח, וזה כוח, וזה כוח. אבל לעתיד לבוא יהיה אחד ושמו אחד. אני רוצה להודות לכם על הקשבתכם, על הבנתכם. הסרט הזה יתחיל לכם לפחות את העיקר, כי להגיד את הכל קשה מאוד, זה צריך שעות רבות, אבל אני באתי רק להגיד לכם שמה זה בית המקדש. זה תכלית החיים, תכלית העולם, בלי בית המקדש אין בכלל עולם. אז בשביל זה יש אמנם עם ישראל, זה גם ושכנתי בתוכם, זאת אומרת שעם ישראל הוא גם כן חלק מבית המקדש, גם חתן וכלה חלק מבית המקדש. אודה לכם על הקשבתכם, ותזכו בעזרת השם לראות את הבית השלישי בנוי כולכם, אמן, כן יהי רצון.